סוריה מגיבה לגישושי השלום בישראל, קודם תפגינו רצינות. תיעוד נדיר, חיילי מילואים במתקפה חזיתית נגד המפקדים. פעם אחת, אתה אחראית. ראשי ערים בצפון תוקפים את ראש הממשלה אולמרט. וזאב רווח נותן הסברים, ראיון ראשון מאז שנחשד בהטרדה מינית. זה היה היום שהיה. אחת מצופות התוכנית תקבל הלילה הצעת ניסוי מפתיעה. ברגע של נחת זה יהיה, עוד מעט ברגע של נחת הצעה מפתיעה. תכף תשמע גם אתה. לא ניפרד בלי רגע של נחת, הפעם משהו מיוחד, גם שלא ייכנסו לכם רעיונות לראש, זה חד פעמי. המערכת של היום שהיה החליטה גם היא להתגייס לטובת המלחמה, לא לטובת המלחמה, לטובת האנשים שנלחמו. סיפור קצר. צופה שלנו, נאמן, קצין בקבע, תכף נגיד את שמו, רצה להציע נישואין לחברתו שכבר הוא ביחד איתה 2.5 שנים, מיד נראה גם אותה. הוא רצה לעשות את זה בצורה מאוד רומנטית, באילת, עם מלון וטבעת בית החוגה וכן הלאה, כמו בסרטים, אבל אז באה המלחמה, וצה"ל ביטל לו את החופשה, הוא לא הצליח להשתחרר כבר 1.5 חודשים, כל הזמן הוא בטיסות, הוא קצין מוטס. אז הוא פנה אלינו, אז אנחנו רוצים לומר ליעל רזין, תחשבי טוב לפני שאת עונה לדוד יום טוב, אבל אם צריך המלצות, אנחנו כאן. יעלי אהובתי, כבר חודש אני מנסה להגיד לך כמה אני אוהב אותך, מנסה למצוא כל דרך אפשרית להציע לך בצורה מאוד מיוחדת להינשא לי. לצערי, בגלל המלחמה לא כל כך הלך לי. אז ננסה עכשיו, לפני שאני עולה לטוס, להציע לך. יעלי, את תנסי לי? אני מקווה שעד שאני אחזור מהטיסה תהיה לך תשובה. ביי בינתיים. את התשובה מחר אנחנו נביא, כמובן, בתקווה שזה יהיה שוב ברגע של נחת. אנחנו חייבים לכם תשובה מאתמול, למי שפספס, צופה שלנו, קצין בקבע, בשם דוד יום טוב, שהמלחמה דחתה לו את התוכניות להציע נישואים לחברתו יעל רזין, פנה אלינו שאנחנו נעזור כי הוא לא הצליח ולא שחררו אותו, וזה, בקיצור, שידרנו פה ברגע של נחת את ההצעה שלו. אז לטובת מי שבמתח, כבר יום שלם, קודם תזכורת, ואז התשובה. ברור שכן. באמת שדוד הכריח אותי לראות טלוויזיה עד מאוחר, למרות שלא ממש התחשק לי. ותוך כדי פתאום אני לא ממש מקשיבה, אבל רואה פתאום את התמונה שלי מרוחה על כל המסך. לא ממש מבינה, מגבירים קצת את הווליום. ואני רואה את דוד מציע לי נישואים. בשידור. אם האמנתי. למה שאת רואה? הייתי קצת בשוק, פתחה אמרתי מה, אולי זה בווידאו וזה לא משודר לכולם, אבל התברר שזה כן. הייתי די עמומה. לאט לאט זה עבר. מי היה איתך? היו כל המשפחה שלי, ואחר כך, כן, מאוד התרגשו, ואחר כך הרמנו כוסית כולם, אמרנו לחיים. אבא שלה התרגש יותר ממנה. יותר ממנה. יותר ממנה. עד עכשיו נראה לי הוא מתרגש יותר ממנה. מישהו הקליט את זה? כן, דוד שלי הקליט. עוד לא ראינו את זה כמו שצריך. הקלינו את זה בחתונה? כן, כן. כן. זה אחד הדברים, קודם כל. יש עוד משהו שאת רוצה לשתף אותנו? על מה שעבר עלייך מאתמול עד עכשיו? המון התרגשות אחרי שהקלתי את זה. בקושי ישנתי בלילה. וזהו, המון טלפונים, המון אנשים שלא שמעתי מהם הרבה זמן, מתקשרים, מתעניינים, מאוד כיף. כן, היא התחילה להקל את זה משהו כמו ב-12-1 בלילה, ואז היא לא הצליחה להירדם, אז בגללה גם אני לא ישנתי. איפה אתה היית בהקרנה? גם, אנחנו ישבנו ביחד. אנחנו כאילו חיכינו לאיזה טלפון חשוב, אז ישבנו כולנו ביחד, כי בדרך כלל המשפחה שלה ב-9 כבר במיטה. אז משכנו... אתה ידעת באיזה שלב של החדשות זה יופיע, אמרו לך? אני מכיר, אני צופה בתוכנית קבוע, אז אני כבר יודע שבסוף יש את הפאנץ' הקטן והנחמד הזה. אז זה היה קצת קשה להשאיר את כולם ערים עד 11:15. האמא ביקשה שנקדים את התוכנית שהיא הבינה שזה בסוף. אבל יצא ממש מעולה. מעולה. כן, אבל היה מצוין. כבר יש תאריך או ש... אני אגיד לך, אמא שלי תהרוג אותי, כי היא עדיין לא יודעת.
אנחנו מנסים לכוון ל-12, אם ילך טוב, אם לא, קצת לפני, קצת אחרי. אמא, אני... מתי בא לך הרעיון הזה? את האמת, אני... איך בחרת תוכנית? זהו, אני כבר חודש וחצי מנסה איכשהו למצוא את הרגע המתאים, וזה, ומתי, ואיך. תמיד ויעל לא ידעה על זה? יעל לא ידעה כלום. כלום? כלום. לא, לא, היא ממש לא הייתה... היא תמיד ידעה שאני בצבא, וזהו, לא חושב על כלום חוץ מעל המטוסים. אז כל פעם יעלה לי רעיון, אבל היה אסור לצאת לחופש, ולא היה זמן, ואתה כבר מגיע, אז אתה עייף וישר נרדם, אז תמיד זה התפקשש. ואז באמת ראיתי את התוכנית של גיא, אמרתי, וואלה, זה מתאים לי בול. דיברתי עם הצוות שהיה באמת מצוין, כולם, אמרו לי באמת חד פעמי, בגלל שאנחנו עכשיו רגישים ללחימה וזה, יאללה, נרוץ איתך על זה. ובאמת, טיק טק, באותו יום שהתקשרתי, כבר בערב זה שודר. בגלל זה לא הספקתי להודיע לאף אחד, עד עכשיו עצבנים עליי על זה. אחי פה גם לא ידע מזה. וזהו, פידבקים מעולים מכולם. ממש נגע בהרבה אנשים. אין לנו הרבה מה להוסיף, רק מזל טוב. תודה תודה. רבה, ניפגש בחתונה. אני התרגשתי. היא אמרה כן.